שלום לכולם, היום אנחנו נעשה מדריך איך לכוון את השעון של G-Shock מהסדרה הגבוהה GWG או QWQ. יש המון מדריכים באנגלית, החלטתי לעשות מדריך בעברית. לצערנו אין הרבה אנשים שעושים מדריכים בעברית ומסבירים לקהל רחב שלא בדיוק מבין. יש אנשים שהולכים לשעון בשביל לכוון את השעון שלהם וחבל. כבר קניתם שעון כזה, כבר יש לכם שעון כזה, הצלחתם להשתמש בכמה מהפונקציות שהשעון נותן, אם זה טמפרטורות, ברומטר, מצפן, אבל בשביל לכוון שעה נכון צריך להיכנס לכמה כפתורים בשביל לכוון את השעה. ואנחנו עושים את זה לפחות פעם בשנה, חורף קיץ, בשביל לכוון אותו. אז בשביל לכוון אותו, אנחנו נפתח את הכתר, אנחנו נבריג אותו החוצה, עד שאנחנו נראה צבע אדום. צבע האדום הזה זה בעצם צבע בקרה, לדעת אם הכתר פתוח, שנסגור אותו שיהיה באמת באמת אטום למים. ברגע שפתחנו אותו, אנחנו ניתן לחיצה, אנחנו נמשוך את הכתר פעם אחת, ואז יהיה רשום לנו במסך CT. ברגע שרשום לנו מסך CT, אם נסובב את הכתר, נזיז את מחוג השעות. שימו לב. אנחנו יכולים לכוון את השעה בנפרד ואת הדקות בנפרד. אם אנחנו רוצים שעה אחת קדימה, לא נצטרך להזיז את כל מחוג הדקות. פשוט נזיז את מחוג השעות. אם אנחנו רוצים לכוון את הדקות, אנחנו נלחץ בכפתור הזה, ועם הכתר נסובב את מחוג הדקות. ברגע שמסיימים, נותנים לחיצה על הכתר והשעון חוזר לעבוד. לא צריך ללכת לשען, לא צריך לעשות מזה סיפור, פשוט לכוון בבית. יש לו המון המון פונקציות, המון. אנחנו נחזיר את הכתר למקום, נבריג חזרה. באמת באמת שעון לדעתי הכי מוצלח של G-Shock שקאסיו עשו. בנוי היטב, זכוכית ספיר קריסטל. יש לו פונקציות רבות, כמו שאמרתי, ברומטר, טמפרטורה, מצפן, מד גובה. אם תרצו מדריך על הפונקציות, תרשמו לי למטה בתגובות, אני אעשה לכם. ביי בינתיים.